כל הסיפור הזה של הקורונה זה הכל קונספירציה. מי שהביא אותה מהטלפים לבני אדם זה הערפדים. אם מכיוון שלערפדים יש ניבים ארוכים ובעזרת המסכות הם יכלו להסתיר את עצמם במשך שנה וחצי. ערפדים פיתחו את הקורונה מהטלפי מחמד כדי להסתיר את הניבים שלהם במסכות שכולם יאלצו לחבוש. היגיון, טיפה היגיון, טיפה לחבר את הקווים ואת הנקודות. ובעצם מה שאתם רואים כאן זה פיילוט של משקיעים שמגיעים עכשיו מחול, והמטרה היא להמחיש איך אפשר רחוב שלם למגן מפני הקורונה, כלומר מפני העטלפים. העטלפים הם הבעיה, העטלפים והערפדים. וכמו שאתם רואים כאן, כל הרחוב ממוגן במלכודות לערפדים ולעטלפים. אלה בקבוקים של דם שנמצאים מעל ארונות קבורה. יש עוד מלא כאלה. נכון, הם פועלים רק שיש ערפדים שעוברים, רוב הזמן הם לא פועלים. ולמה יש את השתייה האדומה הזאת? זה הדם שנועד למשוך אותם. המטרה למשוך את הוומפירים בעזרת דם. אין לי ברירה אחרת, אני יודע שזה לא הומני. אני יודע שזה מעשה שלא יעשה. זה הדם שמושך את הערפדים, וזה הארון שבתוכו אני שם את הערפדים אחרי שתפסתי אותם. וזה פועל כל פעם שהערפד עובר. הבלנדר רסונר הזה תופס אותו ומבלנדר אותו, ואז אני שם אותו בתוך הארון. הנה עכשיו זה הפסיק לפעול מכיוון שהערפד כבר חוסל. ככה זה עובד. אדם מושך אותו, כשהערפד עובר זה תופס אותו, קוטט אותו, שם אותו בתוך הארון, פועל כמו חלון. כשזה מסתובב אז אני יודע שיש ערפדים. ואתה, הערפדים, שנה וחצי היה להם ממש שמח פה, כי הם הצליחו להסתיר את הניבים שלהם בעזרת המסכות. ועכשיו כשהם אין יותר מסכות, אז כל הערפדים עכשיו בבעיה. אתם שמים לב, עכשיו זה התחיל לפעול בדיוק. אני לא אומר שאתם ערפדים בעצמכם, אבל כשהערפדים עוברים זה מתחיל לפעול. זה מושך אותם אדם, וכאן הארון שאני לוכד אותם. קוביד חבר'ה, קוביד 19, זה השם של המחלה. אני מגלה לכם פה משהו שלא ראיתם בשום מקום. שימו לב, תסתכלו מה קורה. זה יעזור לכם להבין שאני לא מפברק ושמשהו נורא אכן קורה פה. תסתכלו. אתם רואים כבר מה שקורה, חבר'ה? תסתכלו. זאתי לזאתי, זאתי לזאתי, זאתי לזאתי. וזאתי לזאתי. קוביד זה הדיבוק, סוג של שד שנכנס ספציפית ביהודים. דיבוק. זה השד. וואו. דיבוק, השד היהודי. קוביד, דיבוק. אף אחד לא חשב את זה פעם, זה אף אחד לא עלה על זה, זה רק אני ראשון שאני כן זה. יפה. דיבוק. הדיבוק. קוביד 19 זה מספר מאוד חשוב מכיוון שבלטינית XIX זה 19 XIX, ואם הופכים את ה-XIX הזה בכל הכיוונים זה 19. גם המספר 19 בלטינית XIX, תהפכו אותו ותראו שקוראים אותו גם 19 XIX בכיוון ההפוך, בדיוק כמו שאת הקוביד ואת הדיבוק. אלה סימנים של השטן. זה פלינדרום, בשני הכיוונים קוראים את זה. זה השטן, רק השטן קוראים את זה. זה לא אמור להסתובב בכיוון ההפוך? בגלל השיניים? כן. זה מסתובב הפוך, אלוהים ישמור אותי. ושוב הקוביד ההפוך הזה, ושוב ה-19 ההפוך הזה. מי הופך דברים? רק השטן הופך דברים. אתה מבין, זה רק השטן עושה כאלה מעשים. אתה רואה, זה הפסיק עכשיו. אני זוכר אותך מלפני שנה, שנה וחצי. זה היה ב-19 לראשון, שאכלתי עכברים ועכברושים. כי ניסיתי למנוע מהאנשים לאכול עטלפים. אתה אכלת, אתה זוכר את החולדות שלי. אז החתיכת עכבר הישתמתי. כן, כן, כי ניסיתי למנוע מהאנשים לאכול עטלפים, שאוכלו עכברים ותיקניים, כל זה מאכלו את העטלפים בחסות הקורונה. הבנתי. אז מסתבר שבזכותי אולי הייתה נמנעת קורונה. באמת קטע שקצת אחרי מנורת לילה בנווה שאנן הפעם האחרונה חטפה הקורונה. תחשוב, זה היה ב-19 לראשון. ב-19 לראשון. מטורף. ואני עליתי על זה לפני שאנשים בכלל יצאו קורונה. חודש וחצי, ניסיתי לגרום להם לאכול. הוא אכל ממני עכבר ו...
בא וחול דק, ניסיתי למנוע מהם לאכול את האלפים, והם אכלו את האלפים בכל זאת. זה היה רעיון. החולדה שלי הייתה טעימה, נכון? כן. זה נשמע כזה כן, כזה כאילו, אבל בעיניי הייתה ממש טעימה. וזה עדיין לא, אבל הם עדיין אכלו את האלפים. 19 לינואר, קובין 19. חודשיים לפני שפרצה הקורונה, יש לי את התאריך על זה. צפיתי את הפרצה של הקורונה באכילת ג'וקים ותיקנים. כחתול אני חושב שהבעיה האמיתית זה האלפים. בשנה שעברה צדתי ג'וקים ואכברים, והאכלתי את הציבור בהם בג'וקים ואכברים, כדי למנוע מהציבור לאכול את האלפים. והציבור לא הקשיב לי, והם אכלו את האלפים במקום לאכול את הג'וקים ואת האכברים. האלפים הביאו את הקורונה מסין. בגלל שכל 19 שנה יש ליקוי חמה. וכל 19 שנה, COVID-19, הירח נמצא בדיוק באותה נקודה, מתחת קונסטלציה אריה. מתחת... וכל 19 שנה, אתה יודע מה זה 19 שנה? מה המחזור של מה? אתה יודע של השנה המעוברת העברית. שור לירח, גם זה אתה צודק. יכול להיות ש... אתה רוצה, ניתן לך מה אפשר לקרוא לשני הכיווניות. מה נתך על 16 לראשון 91? נפתחה מלחמת המפרץ עם הסקאדים. 16 לראשון 91, אפשר להסתכל. חשבתי שהקורונה הגיעה מסין. היא הגיעה מסין, אבל גם הספגט, מקרוני, לאיטליה, שכמו קורונה. ומאיפה מגיע המקרוני הזה? הוא מגיע מסין. מרקו פולו הביא אותו מהביניים מסין לאיטליה, בדיוק כמו שהקורונה הגיעה מסין לאיטליה. ואיך יכול להיות שהמקרוני, שנשמע כמו קורונה, ואיטליה חטפה כל כך קשה את הקורונה, ויש עוגיה איטלקית שנקראת מקרון והגיעה לצרפת, שזה גם מדינה לטינית, ובירה קורונה, ומחלת קרון, שזה מחלת מעיים שקשורה באוכל, ומרקת אלפים, וכל זה קשור במזון. ואיך יכול להיות שמוזיקה לטינית כל כך דומה, מקרנה וקרמן, גם כן לקורונה? ג'ניפר לופז, אני כבר אמרתי שזה מוזיקה לטינית יחדנית כל כך דומה. הכל כאילו בא מאותו שורש, אתה שם לב? ולמה זה מגיע מאותו שורש? כי זה שורש השטן. זה שורש הרע. הסימן הזה של הקורונה, העיגול הזה עם השפיצים, זה צלבים הפוכים. כי הצלבים האלה זה נגד השטן. זה הכתר שהשטן רוצה, הכתר של אלוהים. מה זה הצלבים האלה? למה יש צלבים עליו כאלה? זה ברור שזה נגד הערפדים. כי הצלב זה נשק נוצרי של המדינות הלטיניות המערביות נגד השטן, הערפד שמגיע מהמדינה הלטינית המזרחית. דרקולה? הוא הגיע מרומניה, ולאד דרקול. שי ג'ינג פין, נשיא סין, לא סתם אמר שהקורונה היא וירוס השטן. כלומר, זה הווירוס של ולאד דרקול, הרומני, הערפד הנורא. אף אחד לא שם לב שרומניה ורומא זה דומה. רומניה ורומא זה שמות מאוד דומים. צריך להבין למה. רומניה, שממוקמת בבלקן, היא בעצם מדינה לטינית, זו שפה לטינית. עדיין זה לא לטינית, אוקיי? לא, זו מדינה לטינית, חייבת לפתוח ויקיפדיה. רומניה היא מדינה לטינית לכל דבר ועניין. וזה מפתיע שמדינה לטינית נמצאת בתוך הבלקן, זה כאילו לא קשור, אז זה יכול להיות. אז למה רומניה לא נדבקה בקורונה בצורה כזאת? בכיוון שדרקול מגיע מרומניה, זה הקללה של דרקול נגד המדינות הלטיניות. איך יכול להיות שהקוביד הכה במדינות לטיניות קודם, באיטליה, בצרפת, בספרד? הערפדים שליחי השטן מחד והנוצרים מאידך, ששניהם מגיעים ממדינות לטיניות, היו באיבה קשה מאז ומעולם. הערפדים לקחו את הדיבוק היהודי, שגם זה עם שנרדף על ידי המדינות הלטיניות הנוצריות, החליאו אותו עם הטלפי המחמד שלהם במעבדה בסין, אויבת המערב, וכך נוצר הקוביד דיבוק בסימן השטן 19. זה גם חבל. זה מתחיל ללחוץ לך, נכון? ומאיפה קיבלת את האינפורמציה? שום, עוזר? תראה, שום זה שמים אותו על מה? על פסטה, על המקרוני. והמקרוני קשור לקורונה, קשור למקרון, קשור לביר הקורונה, אתה מבין? זה חלק מהמלכודת, לא, הוא לא עוזר, הוא מחמיר את הבעיה. איש הזה צדיק, תקשיב לו טוב. אתה מחזק אותי ואתה מרגש אותי ואתה מזין אותי באיזה... תשמע, אני מוזר לצלם את זה. יפה. מדהים, יפה מאוד. זה פועל כשיש בסביבה ערפדים. הנה, בבקשה. נו, נבואי, נשמע. מה זה, הוא מביא את החשוב? איפה היית כל הזמן הזה? מה זה? משכין אותך. מה? משכין אותך. דם. ביס. עבדים, דם. אה, דם. דם. משכין אותך.